גרה באוטובוס מסיבות אידיאולוגיות לגמרי. זה פרויקט לא קל בכלל. ממסדית, לשים בית בתוך רכב, זה לא משהו שהמדינה חשבה עליו. זה המצאה של אנשים, אז זה מאתגר. זה אוטובוס, אז ממש צריך להעביר אותו טסט, אבל מצד שני אני בית, אבל אני לא צורכת חשמל, אין לי קשר לחברת חשמל, אני לא מחוברת לקו ביוב, כאילו אני יחידה נפרדת, אז יש אספקטים גם לפה וגם לפה, זה מעניין. לחיות באוטובוס, לקחת אותו לאן שאתה רוצה, יש לי פוסט בפייסבוק, בוקר טוב, אני גרה בתל אביב, זה פרייסלס. זה שאפשר להזיז אותו לכל מקום, זה פרייסלס. כל האג'נדה הזאת בעצם בנויה על win-win situation. אנחנו נכנסים לדירה על מנת לשמור גם על הכלב וגם על הבית, וככה אנחנו בעצם לא צריכים לשלם על השכירות. זה דווקא מאוד נחמד לעבור ממקום למקום ולהשתמש דווקא בטלוויזיה או במיטה או במקלחת של מישהו אחר, כי בסופו של דבר לא חייב כל הזמן להשתמש רק בשלך, זה גם משעמם וזה גם חוזר על עצמו. זאת שיטת חיים שהיא זמנית, זה לא שיטת חיים שהיא קבועה, אפשר לחיות ככה באופן קבוע. לנו זה כבר עובד שנתיים, וזו תקופה שהיא מדהימה וניקח אותה איתנו לתמיד. חיים ביחטה הם זולים משמעותית מחיים בדירה. היחטה הזאת עלתה לי 270 אלף שקל, כולל שיפוץ קל הסירה. ההוצאות השוטפות הן פחות או יותר כמו הוצאות לבית. אין לי עלויות של ארנונה, חשמל וכל היוצא באלה. זה הכל נכנס בתשלום החודשי שאני משלם למרינה, שהוא 1,400 שקל לחודש. אפשר לגדל פה לפחות שתי ילדים, למרות שזה לא גדול. אין ספק שהילדים יגדלו בסביבה שונה לגמרי, ומבחינתי הם יהיו גם יותר מחוברים לים ולסביבה ולטבע, שלי אישית זה דבר חשוב.